לכל הלוחמים של עמו בית ישראל, הטהורים, עזי הרוח, מלאי העדינות, שמלאי עוז וגבורה, השם עליכם תחיו. כמו שאמרה אביגיל לדוד המלך, כי מלחמות אדוני אדוני נלחם. האויבים שצריך להקוט בהם, ואת הראשים שלהם צריך להרוג, שנאמר, כי היכה גויים רבים והרג מלכים עצומים. את הגויים ששונאים אותנו צריך להקוט שוק על ירך. ואת הראשים שלהם צריך להעביר מן העולם. הקדוש ברוך הוא ימלא אתכם עוז, אומץ וגבורה ותעצומות נפש. שום שערה ארצה לא תיפול מראשכם. כולנו אחריכם מתפללים אליכם. שחרית, מנחה וערבית, ערב ארוכה וצהריים הטוב כי לא חלו רחמיו. שתצליחו בכל מעשיכם. הקדוש ברוך הוא יסיר אתכם מכל נגע ומחלה, מכל צרה וצוקה. והקדוש ברוך הוא ייתן לכם רוח נוספת של גבורה. עליך הברית יכרותו כדי למגר את אויבי השם. ויהי רצון מלפני צור שוכן מעונה, שכולכם תהיו מלאי חיל, משתוקקים לסוב הטל של חיים, של יצירה עצומה ושל רעננות, כמו שכותב רבנו הרב קוק זצ"ל. אני הקטן מברך אתכם, לא תירא ולא תחת, כי עמך אדוני אלוהיך בכל אשר תלך. אתם קרבים היום למלחמה על אוזריכם, אל ירח ללבכם, אל תארצו ואל תראו לפניהם, כי השם אלוקיך מתהלך בקרב מחניך. הקדוש ברוך הוא ישמור אתכם בכל מכל כל, וייתן לכם ברכתו השלמה, כי מלאכיו יצווה לך לשמורך בכל דרכיך, אדוני ישמור צאתך ובואך מעתה ועד עולם. אנחנו אוהבים אתכם, מתגאים בכם, ומודים לקדוש ברוך הוא איזה יד האריכת יש לו בדמותם של חיילי צה"ל המתוקים, האהובים והטהורים. אמן ואמן.